אריק שרון נבחר רק בקולות של הימין, מתוך זה שהוא הודיע שהוא שמור על לתכלות הכל, מאחר הוא החזיר את הכל. מה האינטרס פרטי שלו? לא כי השתנו לאידיאלים, כי אני מעל לכל. הפך. הפך מירח, הפך מהתבטלות, הפך מדאגה לזולת. ועוד אחר כך הם ספרו לנו שהם עושים את זה בשם המולדת. למען המולדת, איזה מולדת? למען האגו הפרטי. נו, אז אני שואל אתכם. אם בארזים אכלה שלהבת, מה יגיד הזה ויקיר שעל הנביא? אותם אנשים פרטיים היו. מנער ועד זקן, מה החינוך שהם מקבלים? אין ערכים, אין אמת, אין יושר, אין מטרה, אין כלום. יד כולם בכולם. זאת הברכה של ישמעאל, ידו בכל ויד כל בו. וזה שכתוב בחז"ל, לפני שיבוא המשיח, כולם יראו, המלך ערום. המלך ערום. אנחנו ברוך השם הולכים בעולם של התורה. ומי יהיה המנהיג? המנהיג. יעשה את כל העבודה השחורה, אם זה כנסת, ממשלה, עירייה, לא משנה, זה קובעים באמת מלכי רבנן, שאין להם שום אינטרס, שום כלום, הם מחוקים מהדברים, הם מזיז להם. זה הסמל, הלבנה. הלבנה זה התבטלות. ישוע כבני לבנה, מה שמשה אומר לא עושה. בלי ויכוחים. הוא לא מרגיש לנו פרטנר לוויכוחים. מי אני על יד משה? מי אנחנו על גדולי הדור? בכל דור, דור ודור שף, שלא תהיה טעות. אותם אנשים שחשבו לא ככה, הם נשרו. זה המשכיל. המשכילים של אז, המשכילים של היום, תמיד יהיו כאלה. תמיד יהיו כאלה. ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, הענן פולט אותם. כי אין להם התבטלות. זה הסימבול של עם ישראל. הפרשת החודש שעכשיו אנחנו נקרות, כאן ההתחלה שלו. החודש הזה לכם ראש חודשים. כמה שאדם הוא יותר ראש, הוא יותר מתבטל. ולכן משה שהראש הראשים, גילת בעתות הכי גדולה.